הוריד מתח מעצמו שהתחרות היום לא מי יודע מה, ראית איך הוא התחיל, נגמרו לו הרגליים. הנה בא להגיד שלום. ועכשיו יתם אלפרין מול זק רוזן. בוא נראה מי מעפיל הלאה. עומד פה לידינו אורלנד ואומר, החטאתי 9 זריקות אחרונות. רגליים, יאו, רגליים. שלוש נקודות לזק. זק רוזן מתחיל לחמם את הידית. קובר, קובר. 5-1 לרוזן. מה יהיה יותם? למה הוא לא משחזר את היכולת מהמשחק אתמול? עשה לו מחצית ראשונה עם 4-4 מחוץ לקשת. עכשיו הוא מתחיל לאפס את הידיות, אבל זה נראה קצת too little too late. חייב להיות מושלם עכשיו. הוא, יותם מצמצם פערים, אבל נראה לי שרוזן עולה. נראה לי שרוזן עולה. נראה לי שרוזן עולה. איזה ידית לרוזן מהפינה! כל הכדורים מהפינה הולכים פנימה לזק רוזן, 20 נקודות. He's the man. זק רוזן, תשמע. כן, יש לו סט שוט ידוע. קודם כל הוא האלוף, הוא מחזיק בתואר מהאולסטאר האחרון. הוא רוצה לעשות back to back. וואו. קבוצה שלו יצאה מהבוץ בלעדיו, ועכשיו הוא צריך להחזיר להם. אם הוא ייתן הצגה כזאת גם בגמר. קולמן, קרוקר. מה, מתחילים? מתחילים. קולמן מתחמם. שלושה שלישית רצופה. גם הרביעית שלו נכנסת, גם החמישית נכנסת, גם השישית נכנסת, גם השביעית נכנסת, אפי! בדיוק רציתי להגיד מה יעצור אותו. האחרון שווה שתיים, הם מתרגשים. מה עם קרוקר, תגיד לי, מבייש את הקהל המקומי, את הקבוצה שלו, את האולם שלו. תשמע, אבל הוא מוציא את הכדור מגבוה, כמה קשה לחסום אותו, כמה קשה להפריע לו. הוא מוציא את הכדור מעל הראש. אבל הלו, קולמן תכף משכיח את ההישג של זק רוזן מלפני שתי דקות. תראה אותו. 19 כבר יש לו. מה יהיה? תן אותו, תן אותו, תן אותו. אין לו. הפתיע את כל האחרונות. זה לא נורא, הוא עולה כמו אנדרדוג לגמר, והוא מועמד רציני מאוד. אז אורלנד בפנים, רוזן גם, כך גם חנן קולמן, ועכשיו נדע מי הרביעי מבין השניים הבאים.